תקפ"א, סימן תקפ"א בהוספות, סעיף ב'. יש מקמות שנוהגים להתחיל לתקוע מיום א' דראש השנה, דראש חודש, כן, וכן בדין, כי בו הייתה תקנת חכמים הראשונים לתקוע. כשעלה משה בראש חודש אלול, העבירו שופר במחנה, משה עלה להר שלא יטעו עוד אחר עבודת כוכבים, כבראשונה שטעו בחשבון ועשו את העגל. והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר שנאמר עלה אלוקים בתרועה. על כן תקנו חז"ל שיהיו תוקים בו בכל שנה ושנה, ואותו היום היה א' דראש חודש. ומכל מקום, יש מקומות שנהגו להתחיל לתקוע מיום ב' דראש חודש בלבד, וכן נוהגים במקומות אלו, ואין למחות ולשנות המנהג, כי יש מיישבים אותו. אבל במקום חדש שאין שם עדיין מנהג ידוע, יש לקבוע להתחיל מיום א' דראש חודש. בעצם זה שתי דעות, האם מתחילים לתקוע שופר ביום א' דראש חודש. יש לנו כלל שחודש אלול הוא תמיד שני ימים של ראש חודש, תמיד שניים. אז ביום א' דראש חודש זה בעצם למד של חודש אב, האם מתחילים לתקוע אז, או שמתחילים לתקוע ביום א' דראש חודש של אלול, זאת אומרת ביום השני של ראש חודש. המחלוקת היא מחלוקת, ואנחנו רואים שהשולחן ערוך, רבי נחמיה מביא שיש נהגו ככה ויש נהגו ככה, והוא קצת נוטה מלשונו שיתחילו ביום הראשון בלמד מנחם אב. לנו יש כבר את הכרעה של רבותינו נשיאנו בעניין, הרבי הקודם, הרבי מצטט אותו בשיחה בלכותי שיחות בחלק למד ביום יום, שצריך להתחיל להתלמד מיום ראשון של ראש חודש, עושים מתאמנויות על השופר, וביום השני מתחילים לתקוע את התשרת, תשת ותרת, העשר תקיעות כנגד עשר הספירות, ממשיכים אותם רק אחר כך. באחת השיחות של הרבי הוא מתייחס לציבור ששכח וטעה ולא תקע שופר אחרי תפילת שחרית בחודש אלול. אז הרבי בלשון שלו מתייחס לצורה של הטעות שלהם. אם מסיבה טובה שעסקו בתורה ומצוות שהזמן גרמה לא תקעו בשופר בסיום וחותם תפילת שחרית, הרי מנהג נכון שיתקעו בשופר אחרי תפילת מנחה, וכמדובר כמה פעמים ויש בזה רמז בכמה מקומות. זאת אומרת הרבי נותן אופציה שמי של אם לא תקעו אחרי תפילת שחרית, שיתקעו בשופר אחרי תפילת מנחה, אבל הוא מתנה את זה, אם מסיבה טובה שעסקו בתורה ומצוות שהזמן גרמה, זאת אומרת שאם מדובר באיזושהי שכחה שלא לעניין כמו שאומרים לגמרי, אז בזה לא, על זה לא מדובר. במקרה הזה לכאורה אין מקום להשלמות, ככה משנו מהשיחה. אבל ייתכן שמה שהרבי מתכוון, הוא מתכוון כציבור לעשות סדר שתקעו אחרי תפילת מנחה, זה לא. אנחנו יודעים שהרבי בכלל עד תשמ"ח, הרבה מאוד או רוב תפילות השחרית שהוא התפלל, הוא התפלל בחדרו הקדוש. זאת אומרת הוא לא התפלל עם הציבור שחרית, רק היה מגיע לתפילת, לקריאת התורה. אז בימים שהיה יוצא לקריאת התורה הוא באמת היה נשאר מקריאת התורה עד סיום התפילה, וגם לתקיעת שופר נשאר, והמנהג אצלו היה שהוא מסתכל על הבעל תוקע ככה במבט חזק בזמן התקיעת שופר. בימים שהיה מתפלל ביחידות הוא היה תוקע בעצמו בשופר אצלו בחדר, ויוכלו לשמוע אותו תוקע. זה היה אחד ההבדלים בין תקיעת שופר של חודש אלול לבין תקיעת שופר של ראש השנה, שבתקיעת שופר של ראש השנה היה לפעמים שנים כאלה שהיה קצת תקיעות מה שנקרא קשות, ואילו בחודש אלול זה תמיד הלך חלק. אז איך אומרים, יש ראש השנה, זה, יש לו את העוצמה שלו, זה יום מיוחד בפני עצמו. הכל פנים, ההנהגה הזו של הרבי שהיא מוכחת וברורה ואין עליה ספק, היא מכריעה לנו מחלוקת גדולה בין האחרונים. האם יש עניין שהאדם פרטי יתקע שופר? זה נוגע אלינו כשאנחנו עושים מבצעים. האם יש עניין שאנחנו רואים יהודי נתקע לשופר בחודש אלול? יש הוראות מפורשות מהרבי בנוגע לחיילים פה בארץ וגם לחיילים בחוץ לארץ, חיילים יהודיים שנמצאים בכל מיני מקומות, לתקוע להם, לזכות אותם בלשונו של הרבי בתקיעת שופר של חודש אלול. אז הרבי בהחלט ראה בזה עניין גם לפרט,
והוא בעצמו ככה נהג, ובזה המחלוקת די ברורה לנו, אין לנו בזה שום ספק, שיש עניין לזכות מה שנקרא גם אחרים. הסיבה למה יש עניין לזכות אחרים, מפני שהתקיעת שופר הזו עניינה לעשות, לעורר את העם בתשובה. ואם זה לעורר את העם בתשובה, אז באמת זה לא משנה אם זה ציבור שהתפלל עכשיו תפילת שחרית, או סתם אדם שנמצא עכשיו בשוק או בבעל מלאכה, לכולם יש עניין לעורר אותם בתשובה, ולכן זה דבר חיובי. לכאורה גם נשים יש עניין לתקוע להם שופר, לא שהן חייבות, לא חייבות, גם ראש השנה הן לא חייבות, הן רק קיבלו על עצמם, אבל יש עניין לתקוע לנשים. אנחנו יודעים שבכינוסי הילדים ב-770 שהיו בנוכחות הרבי, תמיד פתחו את הכינוס בתקיעת שופר. אז יש בהחלט עניין, אדם שיוצא ביום שישי למבצעים, שיקח איתו גם כן שופר ויעשה את התקיעה הזאת גם כן לציבור, ויזכה את הציבור בעניין הזה של החזרה בתשובה. יש איזושהי נקודה נוספת שהרבי מחדש גם כן דן בנושא הזה. לכאורה, כיוון שהעניין של תקיעת שופר בחודש אלול הוא בשביל לעורר את העם בתשובה, אז לכאורה יש מקום לומר שאפשר לצאת ידי חובה, או לפחות העניין, בתקיעת שופר באמצעות מכשיר הקלטה. אני יכול לשים וידאו או לשמוע תקיעת שופר של מישהו, ובזה לכאורה אני פועל, אני מתעורר, אם יתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, או מי שלא יכול בהקלטה ויכול לשמוע בטלפון, אז אולי יהיה אפשר, כי הרי מה המטרה פה? המטרה להתעורר בתשובה, אתה שומע את כל השופר, אז אולי באמצעות זה אתה מתעורר בתשובה. הרבי שלל בהזדמנויות שונות שני האופנים הללו. בשיחה הוא שלל את העניין, בשיחה בתשמ"ד הוא שלל את העניין של לשמוע את השופר באמצעות מכשיר הקלטה, תקליט כלשונו, ובשיחה שהייתה לו עם האדמו"ר מגור, רבי פנחס מנחם אלתר, הוא שלל את תקיעת שופר באמצעות הטלפון, והיסוד שלו זה כי כדי לעורר מישהו בתשובה זה צריך להיות אמיתי. התקיעה צריכה להיות מאדם חי שמתכוון לשם תקיעת שופר וכולו. גם התקיעה של חודש אלול, כמה משמעות יש לה. אז כיוון שכך, אנחנו בהחלט נעדר בעניין הזה, ופה יש חידוש נוסף. באחת השיחות שהרבי דיבר לילדים, הוא דיבר על זה שהאדם שכבר שמע תקיעת שופר בחודש אלול, וכעת הוא שומע עוד הפעם כי יש מישהו אחר שתוקע למישהו אחר להוציא אותו ידי חובה, אז כיוון שהעניין של תקיעת שופר זה לעורר בתשובה, זה שאתה שומע עוד הפעם תקיעת שופר, גם זה גורם לך שוב התעוררות תשובה. בלשונו של הרבי זה מדויק שרק אם אתה עושה את זה בשביל חברך שעדיין לא שמע תקיעת שופר. זאת אומרת, אם אתה סתם תעמוד ותתקע ואתה לא מוציא בזה אף אחד ואתה כבר יצאת ידי חובה, זה לא יגרום להתעוררות תשובה נוספת. אבל אילו אתה עושה תקיעת שופר למישהו נוסף, ובעצם בזה אתה מעורר אותו לתשובה כי הוא עדיין לא שמע תקיעת שופר, אז גם אותך שומע מן הצד, זה מעורר לתשובה. והגישה הזאת היא שוב תואמת את אותה שיטה בעניין ההקלטה ובעניין הטלפון, שאם זה בן אדם חי תוקע ומתכוון לתשובה, זה עושה פעולה. אותו דבר אם אתה תוקע לאדם חי שצריך לשמוע ולא שמע, זה עושה פעולה. אז גם אתה ששומע מן הצד, זה מועיל לך, זה פועל עליך את העניין הזה של החזרה בתשובה, וזה דבר שצריך לקחת אותו לתשומת הלב. באחד המאמרים של הרבי הצמח צדק הוא מצטט את הפירוש של המצודה דוד על הפסוק אם יתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו. אנחנו בפשט היינו מפרשים סתם שאתה שומע תקיעות אז אתה מקבל חרדה, אבל המצודה דוד לא מפרש ככה, הוא מפרש שכאן מדובר בעת מלחמה מעמידים הצופה לראות אם בא האויב, וכאשר יבוא יתקע בשופר להזהיר את העם. זאת אומרת, אם יתקע שופר בעיר, לא מדובר פה על סתם שמעתי תקיעת שופר. שמעתי תקיעת שופר מצופה. תקיעת שופר כזו שהכנו אותה על המגדל. אז כיוון שכך, זה בעצם להסביר את השיטה הזו של הרבי, שתקיעת שופר כזאת ששומעים אותה באמצעות ההקלטה, או באמצעות מכשיר הטלפון, או שאתה תוקע למישהו, אבל אתה לא התכוונת להוציא אותו ידי חובה, והוא לא התכוון לזה, הוא כבר שמע, אלא סתם תקעת להתלמד וכולו, היא חסרה, היא נטולת הערך של החזרה בתשובה שיש בתקיעת שופר, כיוון שזה צריכה להיות תקיעה כזאת שמעמידים את הצופה שיגיד שהאויב הולך לבוא, זה צריך להיות משהו אמיתי שעומד מאחורי הסיפור הזה. באחת השיחות הרבי מסביר
שכשיהודים שומעים תקיעת שופר בחודש אלול, זה גורם להם לחזור בתשובה, וזה עצמו מבלבל את השטן. תמיד רגילים לחשוב שהתקיעת שופר של ראש השנה היא מבלבלת את השטן. אומר הרבי, התקיעת שופר של חודש אלול מבלבלת אותו. בנוסף לעניין הזה, זה בליקוטי שיחות חלק כ"ד. מה זה מבלבל? כי הוא רואה שהיהודים כבר חזרו בתשובה, ואז נכתבים לשנה טובה עוד בחודש אלול. ככה הרבי כותב, זה בשיחה מוגעת. אז שוב, זה רק מחזק אותנו לעניין הזה שלזכות גם אחרים בתקיעת שופר, להשתדל לשמוע בעצמנו תקיעת שופר, ושוב, כמו שאמרתי, לא רק בציבור, גם ביחיד. כאן נשאלת השאלה, וזו שאלה הלכתית, שהיא נוגעת לא רק לשופר, אלא להרבה דברים, האם אני יכול לקחת שופר של מישהו אחר ולהשתמש בו? אני יש בבית הכנסת שופר, בטבע של פלוני, בתא של פלוני, האם אני יכול לקחת ולהשתמש? אומר אדמור הזקן בסימן תף קוף פי וו סעיף A, מותר ליטול שופר של חברו שלא מדעתו לתקוע בו תקיעה של מצווה. הוא מברך עליו, הוא מדבר על ראש השנה. דמין הסתם נוח לו לאדם שיעשו מצווה בממונו בדבר שאין בו חיסרון כיס. אנחנו עכשיו הערכנו שגם התקיעה של חודש אלול היא חשובה ויש בה גדר של תורות תשובה ומצווה. לכאורה הדברים האלה שאמר האדמור הזקן בנוגע לתקיעת שופר של חודש של ראש השנה נכונים גם בתקיעת שופר של חודש אלול. אבל צריכים לקחת בחשבון כמה וכמה פרטי הלכות חשובים. האם אני באמת יכול להשתמש בשופר של מישהו אחר ללא רשותו ואני סומך על זה שהוא מסכים? כף החיים דן בעניין הזה בנוגע לטלית. האם אני יכול לקחת טלית של מישהו אחר ולהשתמש בה? והוא מגיע למסקנה שכשם שבטלית נפסק בהלכה שמותר לך להשתמש בה רק באותו מקום, אתה לא יכול להוציא אותה למקום אחר, כך יהיה גם בתקיעת שופר. אלה שמתירים להשתמש בשופר של מישהו אחר, הפירוש הוא שאני לא יכול, למשל פה, מצאתי פה שופר, אני לוקח אותו, יוצא לרחוב ותוקע ליהודים שעוברים ושווים ברחוב. לא, פה אני יכול לתקוע, אני לא יכול לצאת למקום אחר ולתקוע בלי רשות בשופר שאינו שלי. זה נקודה אחת שהיא מוסכמת על הכל. אבל יש דבר שאנחנו צריכים לקחת אותו לתשומת הלב. נכון אמנם שמסופר אצל חסידים שהרבי הרש"ב כתב את הקונטרס של החלצו בעקבות זה שהוא ראה מישהו ששותה, לא רוצה לשתות מהקוס של החבר שלו בגלל שהוא פחד מהיגיינה וכל מיני חששות שכאלה, והוא ראה בזה עניין של שנאה מסוימת והתבדלות. אבל הפוסקים מתייחסים בהחלט לנושא הזה של להשתמש בתפילין או בתלית של מישהו אחר, שהבן איש חי למשל כותב על עצמו, אני מהאנשים שמקפדים על זה, אני לא הייתי מעוניין שישתמשו בתלית שלי, בתפילין שלי, לא הייתי מעוניין בלי רשות. הוא כותב לי פה כל מיני סיבות גלויות, מסתרות, אבל הוא לא היה מעוניין בעניין הזה, הוא לא היה רוצה שזה יקרה. אז זהו, אבל הוא כותב את זה כמו שאומרים בספר ההלכות שלו, הוא כותב את זה ככלל. לכן, אפילו בתלית, אתה רואה שדנו בזה, והוא כותב בגלל הזיעה. יש זיעה, ולא תמיד לך נעים שמישהו אחר ישתמש בתלית שלך, בפרט שעכשיו זה קיץ וכו'. אותו דבר לגבי תפילין, בספר יפה ללב, הוא דן לגבי תפילין שאתה כורך אותם על הבשר שלך, על האור שלך. אנחנו יודעים חסידי חב"ד, זה עניין של מבצע תפילין, זה הדבר הכי פשוט, ועד רבה אתה מזכה עוד יהודים בתפילין שלך. אבל מוזכר בהלכה לגבי תפילין שאולי לא חוששים, שאולי חוששים מפני הזיעה. אבל אני רוצה לומר שגם אם אנחנו נגיע למסקנה שבתלית ותפילין אין חשש ואנחנו יכולים להשתמש ואנשים לא מקפידים, אבל שופר הוא קצת שונה, ותסכימו איתי, כיוון שזה נכנס בפה של מישהו ויש שם את הרוב ויש אנשים שמקפידים. אם ניקח בחשבון את זה וניקח בחשבון עוד הלכה, שמה שהתירו להשתמש בחפץ של מצווה זה כאשר החבר לא הסתיר את זה, אם הוא הכניס את זה לתוך תא שיש לו בבית הכנסת, אף פי שהתא סגור, זה לכולי עלמא אסור. גם אלה שהתירו אסרו את זה. מה שהתירו, התירו אם זה מונח ככה ברבים, בשולחן, בשולחן המרכזי, אז אתה יכול לקחת אותו למשל באיזושהי קופסה ששייכת לבית הכנסת, אבל יודעים שזה שלך, אז אנחנו נגיד שיש דעות שמתירות לך להשתמש. אבל לקחת ממש ממיטה של מישהו, זה בוודאי שלכולי עלמא אסור. לכן הלכה למעשה נראה שעד שאתה לא יודע בוודאות שהחבר שלך לא מקפיד להשתמש בשופר, אל תשתמש בשופר שלא שייך לך. זה יפתור את הבעיה. למה אני אומר את זה? למה אנחנו מחמרים? הרי אחרי הכל אנחנו חסידים, וחסידים אנחנו יודעים שלא מקפידים אחד על השני. הסיבה היא בגלל שלאדמור הזקן יש חידוש בהלכות שכירות וחסימה, בהלכה A,
שהוא דן שמה לגבי בני אדם שמקפידים, האם הולכים אחרי המיעוט או לא. כשאתה יודע שיש אנשים שמקפידים ויש אנשים שלא מקפידים, האם אתה הולך אחרי הרבים או אחרי המיעוט. יש מיעוט שמקפיד, הרוב לא מקפיד. האם המיעוט יגרום לך שלא תוכל להשתמש בלי רשות במשהו של מישהו או לא? הוא פוסק, לא כולם פוסקים ככה, הוא פוסק שצריכים ללכת אחרי המיעוט. כלומר, גם אם יש מיעוט של אנשים שמקפידים, אתה צריך להימנע ולהשתמש בחפץ הזה. זאת אומרת, מכיוון שהאדמו"ר הזקן מחמיר בעניין הזה, אנחנו צריכים להשתדל לקחת את הדברים לתשומת הלב. אני רוצה לומר עוד נקודות ספורות בנוגע לתועלת של התקיעת צופר בחודש אלול. הנקודה אחת שהרבי מביא במאמר מוגה, שהעניין של תקיעת ראש, של תקיעת שופר בראש השנה, זה בחינה של תשובה הילאה, והעניין של תקיעת שופר בחודש אלול זה עניין של תשובת התאה. אחד מהנקודות, באחד המאמרים, נדמה לי בשנת תש"ח, הרבי מזכיר שכיוון שהשופר גורם לאנשים יראה וחרדה ופחד, אז מה שכתוב בחסידות, שעניין של חודש אלול זה שמחה והמלך בשדה, הוא נמצא בעיקר בשבתות של חודש אלול. לא כל כך בימי חודש אלול, אלא בשבתות שבהם לא תוקעים שופר. כי השופר בעצם גורם לך איזושהי תנועה של קיבוץ, זו תנועה של חרדה. איפה השמחה של חודש אלול באה לידי ביטוי? בשבתות של חודש אלול. זה נקודה מיוחדת לכשעצמה. העניין של חודש אלול זה העניין לעורר בתשובת התאה, וצריך האדם, כדי להשלים את כל מה שהוא יחסיר במשך השנה, מסביר הרבי, צריך להיות קודם כל תשובת התאה, ואחר כך תשובה הילאה. לסיום העניין אני רוצה להזכיר את החשיבות המיוחדת שיש בתקיעת שופר של חודש אלול, בזה שהוא מנהג. בכלל הרבי מציין את זה שבחודש אלול אין הלכות מיוחדות. יש מנהג להגיד לדוד השם מורי ואישי, יש מנהג להגיד את השלושה פרקים אחרי התפילה, יש מנהג לתקוע בשופר אחרי התפילה, אבל זה הכל בגדר של מנהגים, זה לא דברים שהם כתובים כהלכות ברורות וחתוכות ממקור קדום. זה העם ישראל מעצמו נהג. בשנת תשמ"ח הרבי התייחס לעניין הזה שהעניינים של חודש אלול הם יותר מנהגים, והוא הזכיר את המעלה של מנהג, שמנהג הוא בא מהעצם. כשאתה עושה דין שכתוב בשולחן ערוך, זה ציווי מהקדוש ברוך הוא, אז אתה עושה את זה במין כפייה, ברמה מסוימת של כפייה. אבל כשאתה עושה מנהג ואתה עושה אותו מצד זה שאתה עושה, אז זה בא מהבחינה של העצם של היהודי. ובשיחות של חג הפסח תמיד מוזכר למה אנחנו מתחילים את המן השתנה בקרפס, מפני שזה עניין של מנהג ישראל, זה נתפס הכי חזק. אז אני רוצה לומר שכל האנשים, כל חב"ד ביקוש עלייה, שהוא עוסק בעניין של של עבודה עם הזולת, כמה עולה שופר, שופר לא עולה הרבה, בכל מקום שהוא הולך, שיקח איתו שופר, שיראה לאנשים מה זה, שיתקע אפילו תקיעה, הוא לא יודע לתקוע את כל התקיעות. צריך לתקוע כנגד 10 הספירות, הוא לא יודע לתקוע את כל התקיעות, אבל עצם זה שהוא מראה לאנשים מה זה, עושה תקיעה אחת, אם יתקע שופר בעיר והעם לא החרדו, יוצאים ידי חובה גם בתקיעה אחת, שאתה תוקע, אתה גם מחריד את העם. עניין רוחני לעשות כנגד 10 הספירות, אבל משהו מהעניין, אם אתה לא יודע לתקוע, תתקע לפחות משהו, וזה עניין של מנהג ישראל, זה עוד מעורר את עם ישראל עוד יותר מאשר התקיעה של ראש השנה. יש בה מעלה מיוחדת וחשיבות מיוחדת, ואנחנו צריכים לקחת את זה לתשומת הלב, לייחד לזה את המקום האמיתי והמקום הראוי לזה.